כעת אנחנו עם אחד הדברים שכל ערב אנחנו מתמודדים איתו, המזרן. זה נראה כאילו דבר טריוויאלי, אבל אנחנו שוברים את הראש איפה נמצא את המזרן הטוב ביותר, אבל אנחנו לא באים לדבר על פרסומת, למרות שאנחנו מדברים איתך, קובי פודה, אתה מנכ"ל מפעל פולירון בקיבוץ זיקים. כן, נכון. ובוא נגיד ככה, אתה יודע, כדי לדחוף את המוצר בתוך עולם מאוד תחרותי, צריך למצוא נתונים שיכולים לסייע לך במלאכה, כי כולם אומרים, אני נותן את הטוב ביותר. אז איפה בעצם אתם מצליחים לתת מענה לסוגיה שמטרידה את האנשים, איך אני ישן טוב? כן, זו שאלה מאוד אישית לכל אחד. זאת אומרת, כל אחד, עולם השינה שלו הוא אישי מאוד, והנוחות ותנוחת השינה היא אישית לחלוטין. גם מבנה הגוף הוא אישי, זה בעצם גם ההבדלים בין גברים לנשים, שכל אחד מהם בנוי ממבנה פיזיולוגי שונה ותהליכים פיזיולוגיים שונים, כך שהתאמת המזרן לבן אדם היא אישית לחלוטין. בין אם זה פעם אחת ממה שנוח לך, ואם זה מתגלגל מאיך גדלת ואיפה ישנת במהלך החיים שלך. ומשם זה מתחיל, זאת אומרת, משם הכל מתגלגל. ואנחנו, אני אנסה תמיד להציע את מה שיהיה לך נוח, כי זה מה שחשוב, שתרגיש נוח, שתישן בתנוחה שהיא נוחה, אני לא מבטיח לא להיות אורתופד ולא להיות רופא ולא שום דבר אחר. הרעיון הוא, להציע לך משהו שיהיה נוח, שיהיה לך בבחירה שלך שהוא יהיה נוח. ומשם אנחנו מתחילים את המסע, משם אנחנו מתחילים את המסע שהוא בכל גיל משתנה, או כמעט בכל גיל משתנה, וגם במגדרים, במגזרים הוא משתנה. זאת אומרת, ככל שאתה צעיר יותר, אז אתה מוכן להיות, אנחנו, הבנים, גדלנו בצבא, אז ישבנו בסקי שינה על הרצפה, על אבנים, באוטובוס, בכל מקום, וזה היה אחלה. ככל שהתבגרנו, אנחנו רוצים לפנק את עצמנו יותר, ואנחנו רוצים שיהיה לנו יותר נוח, ושכבת רכות יותר נוחה, ופה אנחנו נכנסים לפרמטרים נוספים ששייכים גם לתנוחת שינה שלך, וגם למבנה גוף שלך, ואנחנו מרגילים את עצמנו לאיזשהו מקום, שהוא מספק לנו את תחושת הנוחות ואת תחושת הבית ואת תחושת הביטחון. תזכור, אנחנו מבלים, שליש מחיינו אנחנו מבלים שם. זהו, ואתה גם איתרת לנו איזה מחקר שמדבר על ההבדלים בין גברים לנשים, אז בואו ככה תיקח אותנו למחקר הזה, כי זה דבר שמאוד מעניין. המחקר, קודם כל זה מתחיל מזה שאנחנו, הגברים ונשים, לא דומים. יש בזה, אפשר לראות את זה בספרות בכל מיני מקומות, גם ברמה הפיזיולוגית וגם ברמה הפסיכולוגית, אבל ברמה הפיזיולוגית, הזמן השינה של האישה הוא בערך שעה יותר מהגבר. ברמה הזאת היא צריכה לפצות את עצמה על תהליכים פיזיולוגיים כמו לידה, שבהן היא מחסירה שעות שינה, אבל זה לא משהו שאנחנו שולטים בו, זה משהו שקורה לנו, והפיצוי נעשה בדרך כלל במהלך השנים שלאחר מכן. אחרי הלידה אז מפצים יותר בעוד שעת שינה. זה בערך המחקר מוכיח את זה שאצל נשים, וגם על פי תרבויות שונות, אתה תראה שבתרבויות מסוימות שעות השינה יותר קצרות, ותרבויות מערביות אתה תגלה פתאום שעת השינה אולי טיפה יותר ארוכות, זה לא דרמטי, אבל זה נכון כשאתה לוקח גם את הנשים וגם את הגברים. ובצל אנשים באופן בולט יש ישנות שעה יותר, ואנחנו עם הנחירות שלנו אופן מטרידים אותם. אז יש פה איזה חוסר התאמה, ובאמת השאלה אם מזרן אחד יכול לתת מענה לכל אחד, וזה כבר אתה אומר שלא, וזה אומר שצריך לעשות את זה, אתה יודע, היה איש עסקים ענק, רוג'ר מקנס, שהוא אמר שצריך להתכונן, כבר בשנות ה-70 אמר את זה, לעידן שהלקוח לעולם לא יהיה מרוצה. זאת אומרת, תצטרך לעשות לו משהו שהוא מיוחד, ואני מתאר לעצמי שאתה חי את זה. אנחנו חיים את הלקוח,
מגיע עם רמת ציפיות גבוהה, ולא בהכרח משהו יפגוש בחנות, וזה יתורגם מיד בבית, כי פתאום זה קצת שונה וזה חדש, אבל אגב, זה נכון בכל דבר, זה נכון באוטו, זה נכון עם ציוד אלקטרוני שקנית והתלהבת, והוא לא בדיוק, וזה נכון גם במזרנים שאנחנו מספקים. אגב, אנחנו יודעים לתת מזרן שצד אחד שלו יהיה יותר קשה, וצד אחד יהיה יותר רך, על פי ההתאמה האישית של המשתמשים, אם זה גברת, או אם זה אדון, או אם זה ילדים, ובעולם הזה אנחנו יכולים לשחק, יש מנעד שאנחנו יכולים לשחק איתו. ישנו פתרון שקיים של שני מזרנים בודדים, שאתה יכול לבחור בדרגות קושי שונות, בדרגות רכות. אני אוסיף שהמזרנים נמדדים בשתי תכונות, פעם אחת זה קושי ופעם שנייה זה אלסטיות, שזה שני מנעדים שונים. פעם אחת כך מודדים את המזרון, שהוא יכול להיות אלסטי, מאוד מאוד קפיצי או מאוד זה, אבל עדיין הוא שומר על סוג של פני שטח קשים יותר, או לחילופין, פני שטח מאוד רכים עם חומרים כמו ויסקו ולטק שמוסיפים כדי לתת את תחושת הרכות, והמזרון עצמו יכול להיות הרבה יותר קשיח, לתת לך תמיכה על הגוף, למרות שאתה רוצה להרגיש שכאילו אתה נמצא שוקע באיזה ים של נוצות. איך עובדים על זה? זאת אומרת, אתם מחזיקים מהנדסים, מתכננים, יושבים ומתכננים דברים חדשים, או שהתפיסה היא לעשות את מה שיש ולהתחרות על אותו מודל? שתי התשובות נכונות. אחת, יש לנו את הצוות הטכני, הצוות הפיתוחי שלנו, שמפתח עולמות חדשים שמזרנים וחומרים חדשים שיוצאים. אגב, ממה שאנחנו יודעים, או מהעולם שאנחנו יודעים, אגב, פולירון חוגגת 50 שנה של עשיית מזרנים השנה, ב-50 שנה האלה הרבה המזרן לא השתנה. הטכנולוגיות של חומרי הגלם טיפה השתפרו. אנחנו רואים אבל שיפור רב מאוד, או שונות רב גדולה מאוד, בטכנולוגיות של הבדים. ופה זה לא שאתה ממציא, אנחנו מדינה קטנה, ואנחנו נסמכים על חברות גדולות שמפתחות חומרי גלם חדשים או טכנולוגיים יותר, ואותו דבר בבדים. אתה מוצא היום בדים שמקררים, בדים שמכילים ויטמינים, או בדים שמכילים למשל סיבי נחושת, שמי שטוען שהנחושת עושה איזושהי, יש לה איזשהו מגע עם הגוף ומייצרת חידוש של יונים או אלקטרוליטים בגוף. עכשיו, זה תלוי לעולמות שמהם אתה בא ואתה נורא מאמין בתוכם וזה חשוב לך. ואתה תמצא גם בעולמות האלה את המזרנים הירוקים לחלוטין שעשויים מחומרים טבעיים. כך שהמנעד הולך ומתרחב, אבל בסוף אנחנו נשארים עם אותו מזרון. אין איזה טכנולוגיה פורצת דרך דרמטית, למרות שאנחנו מחפשים אותה ועובדים על פיתוחים שונים, אנחנו לא נמצא עדיין, אנחנו נמצא את הבדים החכמים יותר ממה שהיו בעבר, אנחנו נמצא ספוג שהוא קצת יותר איכותי, אם זה לטקס, אם זה ויסקו, אם זה חומרים נוספים שנמצאים, ולידם אנחנו נמצא את העולם שחוזר לעולם הישן, לבדי הקטנה, למזרני קוקוס ולמזרונים שעשויים מחומרים טבעיים, לטקס טבעי, שהיו לפני 60 שנה, 70 שנה, היו מזרונים שהובילו החומרים הטבעיים. זאת אומרת, יש פה טווח של מנעדים שאנחנו חיים בתוכו, ואנחנו מנסים לתת תשובות לכל העולמות. אז אתה אומר שבעצם הדברים לא השתנו, וא' מזל טוב על היובל, שזה חשוב מאוד, אבל היו מזרני קפיצים, ואחר כך אמרו, לא, אנחנו נעשה איזה משהו שהוא בעצם ייתן איזון לקפיצים, ואתה רואה שהם מנסים להציג לנו, ולפי מה שאתה אומר, more of the same. אנחנו, מי שזוכר בישראל, אז היה פעם את המזרני לטקס הכבדים האלה שהיו עשויים, כל המזרון היה עשוי לטקס והם היו כבדים, אי אפשר היה להפוך אותם אפילו. ולמעשה התחלנו בחומרים סוג של תהליכים כימיים שיצרו מזרון שהוא עשוי מלטקס, כולו היה לטקס, הגענו לעולם הספוג שהוסיף את הספוגים, הגענו לעולם, הוספנו לזה קפיצים שהיו בעולם כזה או אחר, עולם טכנולוגי,
והיום אפשר להגיד שזה מתחלק, יש איזו תנועה שאומרת שבוא נעבור לפוליורטן שהוא יותר מודרני ויותר חדש וחכם, ואני אומר בסוף, כשמגיעים אליי אנשים אלינו, אז הם באים עם משהו בראש שמכוון מאיפה שהם נולדו ומה היה להם בבית. זאת אומרת, אם אבא ואמא אמרו שקפיצים זה טוב, אנחנו נגיד שקפיצים זה הכי טוב, זה בערך כמו כל מיני מותגי רכב שאמרו להם שהם הכי טובים בעולם, ואנחנו לא לעזוב אותם לעולם, אנחנו לא פתוחים אם זה באמת הכי טוב, אז אני חוזר למשפט שהתחלתי ממנו, תקנה את מה שנוח לך. זאת אומרת, אם אתה חושב שקפיצים הוא העולם שאתה מרגיש בו בטוח ונוח לך, תשכב על הקפיצים, אני אתן לך את הפתרון בדיוק כמו שאני אתן לך את הפתרון בספור. כן, זאת בעצם, זהו כלל האצבע שאתה נותן. ועוד מילה, זאת תעשייה בקיבוץ, הקיבוץ המתחדש והקיבוץ... אנחנו עדיין הקיבוץ הישן. לא שזה איזה משהו שהוא מחזיקים דגל, אבל אנחנו שם עדיין, הקיבוץ של פעם. וואו, אז ספר לי, זה מעניין. בוא, מה אתה רוצה לספר לך? זאת אומרת, עדיין יש לכם חדר אוכל? חדר אוכל, יש בעלות על הנכסים בקיבוץ כולו, הם של הקיבוץ. אני עובד במפעל שהוא שייך לקיבוץ, אני מנהל המפעל, חבר קיבוץ, אני חי איך אומרים, הקיבוץ מסתכר מפעול, מקבלת, מרוויח את מזכורתם של החברים שעובדים בתוכו, יש לי שכר שאני מקבל במפעל והוא עובר לקיבוץ, יש נכסים שהרווחים עוברים לקיבוץ, ומתוך זה מחולקים כספים לחברים עצמם, לחיי היום-יום. אני, מה שנקרא, חדר אוכל עובד, כביסה עובדת, שירותים סוציאליים מובטחים לי, החינוך על חשבון הקיבוץ, זאת אומרת, יש איזה סוג של חצי גן עדן, חצי עולם אחר שאנחנו חושבים עליו, עולם אוטופי, אבל אלה החיים שבחרנו, הם בסדר, כל עוד הם בסדר. זאת אומרת, כל עוד אתה מצליח לממש דברים אחרים שאתה עושה אותם, אז הוא בסדר. אני אגיד שאני ברמה האישית הצטרפתי מתוך בחירה, מתוך גרעין נחל שהגיע מחיפה, הצטרפתי לקיבוץ מתוך בחירה, אידיאולוגיה, נשארתי כזה עד היום, והילדים שלי כבר לא כאלה, והנכדים שלי גם לא כאלה, הילדים שלי הם כאלה זה מהר כאן ועכשיו לתקתק ולעשות את כל מה שאני רוצה, אבל בצד השני להבטיח את החינוך הכי טוב, את החופש, חופש החיים בסביבה הזאת, ואני אומר, זאת סביבה מדהימה, כי כשהילד שלך יוצא מהבית, אז אתה לא בפחד שהוא יצא לכביש, כי אין דבר כזה. הוא במקסימום מצוי אצל השכנים ושואל אם יש להם משהו לאכול. אז, ואני מספר דברים אמיתיים שהם עדיין קיימים פה בשכונה שלנו, בקיבוץ השיתופי הזה. זאת אומרת, יש איזו חוויית עשייה, לא כולם מרוצים, לא כולם שלמים עם התהליך, כאלה שהיו כבר רוצים לשנות, שבו מקבלים תמורה למה שאתה עושה באופן ישיר, אם אתה משקיע, תקבל הרבה, אתה לא משקיע, תקבל פחות. אבל בצד שני יש את הסיקיוריטי הזה של הקיבוץ, שמתקיים בשני המובנים. ואיך אומרים? אנחנו בסדר. אנחנו גם בסדר בזכות התעשייה, אבל אנחנו גם בסדר בזכות הקהילה. זאת אומרת, הקיבוץ הקלאסי, ואתם לא עברתם את הטלטלות שעברו אחרים, שמרתם על עצמכם, על המסגרת. אנחנו לא עברנו עדיין את הטלטלות שעברו אחרים, למרות שאנחנו קיימים, הדיאלוגים האלה קיימים בתוך הקיבוץ, אבל אנחנו מנסים לכבד את שני הזרמים, כאלה שמעוניינים שזה יהיה קיבוץ מתחדש, הוא מפורט כמו שהוא נקרא, לבין אלה שמעוניינים שזה יהיה קיבוץ שיתופי, שבו האחריות ההדדית מאוד מאוד גבוהה. ואם אתה מצליח לקיים, תראה, ישנם קיבוצים שאני לא אתקנה בהם, אבל כאלה שהכנסת החבר, גם כשהוא שיתופי ודואג לכל הדברים החברתיים שקיימים בקיבוץ, חדר אוכל, עזרה סוציאלית, חינוך ורחבים והכל, עדיין הוא מחלק הרבה מאוד כסף לחבריו מתוך הרווחים של האנשים בתוכו. קיבוצניקים הוא קצת יותר צנוע בפעילויות האלה, חברים חיים בכבוד,
חלקים נגיד דיווידנד כזה או אחר מדי שנה, אבל עדיין, איך אני אגיד, הכיף הגדול זה לחיות פה במרפסת מול הים. אתה יודע, כשאני מדבר עם ניר מאיר, המזכ"ל התנועה, אז... מכיר. ברור שאתה מכיר. הוא היה פעם המלווה שלנו, עבד בזיקים, הוא היה מזכיר מלווה מקצועי של זיקים בעבר. הוא מכיר את זיקים מצוין. זהו, אז הוא אומר, הקיבוץ באופן כללי הוא כבר לא הקומונה שהייתה, אלא הקואופרטיב. איפה אתה שם את עצמך היום? אתה שם את עצמך כקואופרטיב? כן, אנחנו בסוג של קואופרטיב, אבל במנעד של האחריות הקהילתית על החברים שלה היא מאוד גדולה, היא מאוד רחבה, וככל שאתה עובר לקיבוץ המתחדש, אתה תהיה קואופרטיב שבו האחריות האישית יותר, אני יודע, יותר אחראי לעבודה ואחראי לקיים את הביטוחים ואחראי לעוד כל מיני דברים, ועדיין שומרים על ה... בקיבוץ המתחדש מנסים לשמור עדיין על, על המסגרות הסוציאליות שתשמור עליך בעת מצוקה, בעת משבר, או לקיים את הקהילה מתוך תקציבים שאתה רוצה לשמר את החינוך, את החברה, את המקום, את הנראות של המקום, ולהגיד שלא חזות הכל זה רק המחשב או הכמות פעמים שאתה נוסע לחו"ל. זאת אומרת, במנעד הזה היום הכמות פעמים היא לא דרמה, אבל אתה מסתכל על אנשים שהמקום חשוב להם, שהם השקיעו במקום הזה הדור לפניי, או שני דורות לפניי, השקיעו את נשמתם במקום הזה, ויצרו פה קהילה מופלאה. בעניין הזה, אנחנו לא נחסום את ההשתנות שזורמת איתו, זאת אומרת, אתה לא תשאר אחרון המוהיקנים, זה בערך כמו הלינה, פעם בקיבוצים, והיא נעלמה. זה לא שזה לא היה נכון אז, ולא להגיד שזה היה נורא, יש כאלה שסובלים מזה גם ככה, אבל היום זה אחרת. אז זה כנראה גם מה שיקרה עם הקיבוצים בהמשך. זה יקרה, זה יזלוג. כל עוד נצליח לשמר את, נקרא לזה, את הערבות ההדדית, ולשמר את כיבוד האדם ואת החינוך לדברים האחרים, ולא רק למתמטיקה, ודברים כאלה, אני חושב שנצליח במה שאנחנו עושים. מה אני אגיד, קובי? התחלנו ממזרנים ועברנו אל החיים. זה אותו דבר. תאמין לי, זה יהיה נוח. קח את אוויר. היינו פה, עברנו ככה רק לסיכום, עברנו פה 10 ימים או שבועיים, אני אגיד מהקשים שאני חוויתי פה בזיקים. כשקהילה שמכילה כמות אדירה של ילדים, התפנתה מפה מתוך מצוקה, מתוך מצוקה נפשית, ואתה חוזר, אתה לא אותו אדם שחוזר, אתה כבר חוזר עם שריטות, ועדיין נשארו פה לא מעט אנשים בשביל לשמור על המקום, בשביל להגיד שזה שלנו, אנחנו לא עוזבים אותו, ואני יכול לציין, ראיתי עמוד בוקר שגר פה, עשה כתבה מופלאה בערוץ 13 לפני יומיים, הוא גר פה, הוא סיפר על האידיאולוגיה של החיים פה. כתבה מופלאה על זיקים, אני ממליץ לראות אותה. זה ישנו בתוכן של ערוץ 13, אפשר לראות את זה. זה ייתן איזה ככה טוויסט להבין איפה אנחנו חיים, איפה חיינו, איפה אנחנו חיים. אני חושב, קובי, שאתה מבטא את זה בצורה יפהפייה, גם בשיחה הזאת, שיחה שהיא על העסק שאתה אחראי עליו, אבל אתה מדבר כמישהו שזה לא שלך, אלא זה של כל החברים והחברות. נכון. שזה ההבדל. תודה רבה לך. תודה.